אפליקציה חדשה נוספת שהייתה עד לא מזמן חלק מהסיגנל אנלייזר, אבל עכשיו היא כבר אפליקציה נפרדת וייעודית, היא הסיגנל לייבלר אפ. הסיגנל לייבלר אפ מאפשר לנו לתייג אותות לקראת למידת מכונה, למידה עמוקה, מאפשר לתייג אותות שלמים, אזורי עניין מתוך אות ואפילו נקודות ספציפיות מהאות עצמו. היא מאפשרת לבצע את זה בצורה ידנית או בצורה אוטומטית. סדר הפעולות הוא די אינטואיטיבי, קודם כל מייבאים את הדאטה שלנו, אחר כך מייצרים או מייבאים הגדרות ללייבלים, מסמנים בלייבלים בצורה אינטראקטיבית או אוטומטית את האותות, ואחר כך מייצאים את האותות האלה לצורך הלמידה העמוקה. הנה כאן בדוגמה הזו, באמצעות לחיצה על הכפתור Import, נייבא מתוך ה-Workspace איזשהו Labeled Signal Set. נלחץ על Import, והאותות יופיעו לנו בתוך הסיגנל לייבלר. אם נבחר את אחד האותות, נוכל לראות אותו כאן בדיספליי באמצעות הפנר, נוכל להתמקד בחלק מתוך האות, ובטאב של הלייבלר נלחץ על Add Label Definition על מנת להכניס הגדרה חדשה של לייבל. אנחנו יכולים לבחור האם מדובר באטריביוט, ROI או Point, במקרה הזה בחרנו ROI, מה הדאטה טייפ, במקרה הזה קטגוריאלי, נכניס את הקטגוריות P, QRS ו-T, ניתן שם ללייבל, נקרא לו Bit Morphologies, ואחרי שנסיים את כל זה, נלחץ על OK. עכשיו הופיע לנו הגדרת הלייבל החדשה שיצרנו, ואנחנו יכולים או לסמן באופן ידני אזורים מתוך האות, או להשתמש באפשרות לסמן באופן אוטומטי. נשתמש בפונקציה שהכנו מבעוד מועד, Label AKG Regions, ובאמצעות לחיצה על Auto Label, ושם Auto Label and Inspect Plotted, יפתח לנו החלון תחת הטאב של Auto Label, נלחץ על Run, ונקבל את הלייבלים. אם נלחץ על OK, ונלך ללשונית של Display, נוכל למצוא גם שם את הפנר, באמצעותו נתמקד על חלק מתוך האות, וכאן אנחנו יכולים לראות את הלייבלים על האות. נלחץ Save Labels, נחזור למסך הראשי של האפליקציה, ונוכל לראות עבור האות שביצענו עבורו את הלייבלינג, את כל הלייבלים שסומנו באופן אוטומטי, מתי התחילו, מתי הסתיימו. כמובן שאת התהליך הזה אפשר לבצע עבור כל האותות יחד, ולא לכל אות בנפרד. לאחרונה התווספה לאפליקציה גם אפשרות הדשבורד. הדשבורד מאפשר לנו לקבל כל מיני סטטיסטיקות על הלייבלינג שבוצע עד כה עבור האותות שלנו. כגון איזה אחוז מהאותות כבר תויג, מה התפלגות התיוגים, המשך הממוצע של כל אחד מהתיוגים ועוד. אובייקט הטיימסקופ הוא אובייקט מטלבי שאנחנו יכולים להכניס לתוכו אותות, והוא משמש כסקופ, אנחנו יכולים לצפות באות עצמו, לבצע מדידות על האות, כמו כאן לדוגמה למצוא את הפיקים שיש באות, להוסיף דאטה קורסרס בשביל למצוא ערכים ספציפיים, למצוא דלטאות למיניהם, להשוות, ועוד מדידות ופרמטרים שונים. ובסוף אנחנו יכולים לייצא כסקריפט את כל מה שביצענו, להדפיס, להעתיק את התצוגה לתמונה ועוד.